אז אנחנו נתחיל קצת בפרשת ויחי. התחלנו כבר, היינו, מתי זה היה? ביום שני. ואנחנו קצת נתקדם פה. כתוב פה, ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, והיה ימי יעקב שני חייו 7 שנים ב-40 ומת שנה. כן, אז אנחנו התחלנו פה, דיברנו פה, אתה יודע. עכשיו. איפה היינו? כן, אנחנו היינו בזה שיש פה שאלה שלמה כתוב פה סינה ידך תחת ירחי, מבקש ממנו כאילו להישבע לו שלא יקבור אותו במצרים, רק שיעלה אותו לארץ. זה גם כסתם ככה, יש בזה דבר מעניין, וזוהר הקדוש מאוד מחמיר בזה, יש בזה מחלוקת מה הכוונה, שמה שכתוב, וזוהר הקדוש כתוב על אלה שגרים בחוץ לארץ, אבל הוא רוצה לקבר בארץ, אחרי 120 הוא רוצה לקבר בארץ. אז זוהר הקדוש אומר על זה, ותבואו ותתמו את ארצי. כאילו, אני טוב בשבילך לבית קברות, אני טוב בשבילך. אתה גר שם על מי מנוחות, כאילו על מי מנוחות, על הכסף, על הדברים, ארץ ישראל זה טוב לבית קברות, תקבר פה. אז הזוהר הקדוש אומר על זה, ותבואו ותתמו את ארצי. אז יש בזה מחלוקת בין גדולי ישראל, מה הכוונה? יש באמת אומרים שמי, שמי שהיה גר בחוץ לארץ, אז אין לו זכות רק להביא אותו אחרי 120. אם אתה רוצה לקבר בארץ, אתה צריך לגור פה. ויש אומרים שזה לא זה הכוונה, זה מחלוקת בין גדולי ישראל, שהכוונה זה לא שלא יביא אותו לקבור אותו פה. הכוונה זה למה אתה לא בא לפה מתי שאתה חי. אז זה השאלה מה הכוונה בזוהר. אבל אם לא היה בסדר ולא היה חי בארץ, אז זה לא מה שאסור להביא אותו אחרי 120. אז זה מחלוקת. העלו אותם לארץ את העצמות שלהם. כן, זה כאלה ש... נכון, נכון, יש. אז יש בזה מחלוקת, אבל בכל מקרה זה לא פשוט, ורק זה מה שברור שהזוהר הקדוש אומר שאדם צריך כבר לחיות בארץ ולא רק לקבר בארץ. אז גם לשיטת אלה שאומרים שמי שלא היה גר בארץ, שאסור להביא אותו אחרי 120 לקבר בארץ, אז זה לא שאלה על יעקב אבינו והשבטים איך עשו את זה, כי הם היו כאלה שרצו לחיות בארץ. פשוט הם היו אנוס, כמו שאומרים בגדה של פסח, אנוס על פי הדיבור. היה אנוס על פי הדיבור שהשם אמר להם, אתם חייבים, יש עניין שאתם חייבים גלות, אתם צריכים להיות במצרים. וכאלה בבטוח שאין בעיה. הכוונה אחת שיכול לגור בארץ, והוא לא רוצה, הוא רוצה לגור בשוויץ, באמריקה, ורק רוצה שהקבר שלו יהיה בארץ, אז יש אומרים באמת שעשו. אוקיי, זו שאלה. בכל מקרה, אז אני התחלתי עם זה, יעקב אבינו מבקש מיוסף הצדיק, שישבע לו, שלא יקבור אותו במצרים, רק יעלה אותו לארץ. ויש על זה כל הדבר במדרש, מה שכתוב, שבאמת אחרי שיצאו ממצרים, ולא ידוע בכלל איפה הוא קבור, ואיפה שקבור יוסף הצדיק. איפה שקבור יוסף הצדיק, ויוסף הצדיק גם כן, כמו יעקב אבינו השביע אותו, השביע את יוסף הצדיק, שיעלה אותו ישר לארץ. אבל כי הוא ידע שהוא מוסמך. אבל יוסף הצדיק ידע שאחרי שהוא נפטר, אין מי שמוסמך להוציא אותו ממצרים. ולא ייתנו לו. אז אמר לפחות שאתם עולים ממצרים, תיקחו אותי גם כן, וגם את השבטים גם כן. אבל לא ידעו איפה הוא, חיפשו אותו ולא ידעו איפה הוא. אז הלכו משה רבנו, הלך שם סרח בת אשר, הלך לסרח בת אשר שהיא הייתה זקנה עוד והיא זכרה דברים. אז היא אמרה לו שהוא קבור בנילוס, הוא בנילוס. בנילוס, כן. למה שמו אותו שמה? כדי שהמצרים לא יעשו עבודה זרה ממנו. כן. מה שיעקב אבינו גם כפחד שלא יעשו עבודה זרה ממנו, שלכן אחד התמים שאמר שיעלו אותו לארץ. אז גם יוסף הצדיק פחד. אז הוא עשה שם ביטון כבד וזה, ושם אותו בנילוס שלא יהיה מצב בדרך הטבע להוציא אותו משם. אז משה רבנו הלך לנילוס, וזה לא הלך, עד שכתב על איזה טס, עלי שור, שיוסף הצדיק נקרא שור, ואז הוא יצא, ויוסף הצדיק התעסק איתו כל הזמן, ומשה רבנו התעסק איתו, והוא כל הזמן, הוא העלה אותו לארץ. הוא לא העלה אותו עד הארץ, אבל זה נקרא על שמו. וזה ידוע בעגל, אז הם כתבו גם כן, לקחו את הטס של משה רבנו שכתב עלי שור, ושמו את זה בתוך הזה, ואז הוא קיבל רוח חיים.
השור הזה, העגל הזה, וזה מה שאיתה את עם ישראל כאילו שזה איזה משהו חס ושלום. אבל בכל מקרה, זה הסיפור. עכשיו אנחנו חוזרים לזה, יעקב אבינו מבקש מיוסף הצדיק, משביע אותו, שיעלה אותו לארץ. אז כתוב פה פעמיים שבועה. פעם אחד אומר, סימנה ידך תחת ירחי, אז אומר רש"י, הכוונה וישבה. והוא אומר לו, בסדר, אנוכי יסך את דבריך. והיום מבקש ממנו עוד הפעם, ישבה לי, וישבה לו. למה צריך לשבה פעמיים? אז אני התחלתי לדבר על זה, ואמרתי שהיום אני אשלים את זה. אז באמת הזכרתי שיש מהראשונים שלא לומדים, כמו רש"י, הרמב"ן וכו', שלא מפרשים סימנה יד תחת ירחי שהכוונה וישבה. אז הסברתי, כמו שיש שבועה ממש, יש כזה חצי שבועה, שזה נקרא תקיעת כף אצלנו, שזה חצי שבועה כזו, אז בכנען היה מינה כזה, הם לא היו אנשים ככה הזה, של לשים את היד שם. זה היה כמו תקיעת כף. אז באמת הרמב"ן אומר ככה, שבהתחלה הוא אומר, סימנה יד תחת ירחי כמו תקיעת כף כזה. אז אומר, בסדר. אחרי זה אומר, לא, זה לא מספיק, אני רוצה שבועה ממש. אז אומר, בסדר, וישבה. הוא פחד מפרעה. אז למה היה צריך יעקב אבינו שבועה? למה הוא לא מסתפק, למה הוא לא סומך על המילה של יוסף הצדיק, שאומר, אנוכי אסך את דבריך? אז זה אנחנו יודעים כבר, זה רש"י וחז"ל אומרים, כי יעקב אבינו למד את כל התפנית, איך שזה הולך להיות. כי אמנם יוסף הצדיק משנה למלך, אבל הוא גם כן לא סוף פסוק. הוא צריך גם כן להגיע לפרעה. אם פרעה אומר לא, אז לא. לא, בעצם. והוא פחד שהרי הם ידעו שיעקב אבינו הביא את כל הברכה שם. אז פרעה בטח לא ייתן להוציא אותו. אז מה היה? אז יוסף הצדיק אומר, אבל אני נשבעתי לאבא שלי. אומר, אז מה, תעשה התרת נדרים. תגיד כל נדרה, כמו שאומרים בליל כיפור, או מה שאומרים בערב ראש השנה, התרת נדרים, שמעון נא רבותיי והכל, וזהו. אוקיי, אם אני אעשה התרת נדרים, יש לי עוד שבועה שנשבעתי, אתה יודע 70 לשון, אבל אני יודע 71 לשון, אני יודע גם עברית. אז אני אעשה גם על זה כל נדרה. אמר, לא, אם כן, אל תעשה התרת נדרים, זה בסדר. ויעקב אבינו למד כבר את כל התוכנית, ולכן הוא השביע אותו. לא שמח על המילה, כי הוא יודע שיהיה בעיה, אז הוא השביע אותו. אבל בכל מקרה, זה המהלך של הרמב"ן, שבהתחלה זה רק היה כמו תקיעת כף, ואחרי זה היה שבועה ממש. כנראה שלא רצה להגיד לו ישר תשבע. הוא התחיל לאט לאט. כן. התחיל עם תקיעת כף, ואחרי זה הוא התקדם, ואמר לו תשבע ממש. אבל אנחנו צריכים להבין את רש"י, שרש"י כן אומר שיעקב אבינו לא הלך עם הזה של הכנענים, שהיה להם מין דבר מכוער כזה, במקום תקיעת כף לשים את היד שמה, זה לא מסתבר, אומר רש"י, שיעקב אבינו גם הלך עם זה. אמנם אפשר להסביר את הרמב"ן, כי זה מנהג המקום, ולכן זה תופס, שזה דינא דמלכותא דינא, אבל בכל מקרה רש"י וחז"ל לא רוצים ללכת עם המהלך הזה, וזה כבר מתחיל לא עכשיו, אצל אברהם עם אליעזר שהשביע אותו, גם כן אמר לו, שים לידך תחת ירחי, אז רש"י וחז"ל לומדים הכוונה שבועה. רק למה צריך לשים את היד שמה? מסביר כבר רש"י למעלה, שצריך בשבועה לנקוט, לתפוס את איזה חפת של מצווה, כמו תפילין, מזוזה, ספר תורה, אז עדיין לא היה ספר תורה בזה, אמנם אבותינו הקדושים קיימו את התורה, אז אומרים הספרים שהתפילין של יעקב אבינו, זה היה בעולמות, זה היה עניין של תפילין. אבל זה לא מחייב שזה היה תפילין ממש. אומר הזוהר הקדוש, המקלות, הסיפור עם המקלות, פה היה הסוד של התפילין. עשו את כל התורה, אבל לא הכל היה כפשוטו ממש. למשל רואים, הפסח כן היה כפשוטו. מצות עפה ויוכלו. היה דברים, אפילו לוט, היה דברים שכבר עשו כפשוטו. אבל יש דברים שאולי לא היה ממש כפשוטו. רש"י גם אומר שזה היה מצווה ראשונה, שבא לו על ידי צער. זאת אומרת, אפילו שנגיד שכן היה כפשוטו, אבל זה היה מצווה ראשונה שבא לו על ידי צער, והייתה חביבה לו. והייתה חביבה, ככה רש"י אומר. אבל יש גם מהלך כזה להגיד שהכל היה בבחינות, בעניינים, שזה לא היה ציווי. כי זה היה בגדר שאינו מצווה ועושה. קיימו את התורה, הם כבר הכירו את התורה שכתוב שם, וידבר השם למשה לאמור, ידעו שיהיה אחד כזה משה רבנו, והשם ידבר איתו, ויהיה דבר כזה בני ישראל, והשם ישלח איתו מסרים לעם ישראל שיעשו, והם כבר עשו את זה מאז. אבל עדיין לא היו מצווים. אבל העניין של הברית מילה זה כבר היה ציווי. אז היה יותר חשוב.
ולכן היה עניין לתפוס, לתפוס שים נהייתך תחת ירחי. אז זה המהלך של רשי וחזל, שזה כבר שבועה, זה לא תקיעת כף, זה כבר שבועה. אבל פה נשאלת השאלה, אם כן, למה אחרי זה אומר לו עוד פעם ביום הראשון? אז אני, זה דבר שאני כבר מדבר על זה שנים, שתי מהלכים שיש לי בדבר הזה, להסביר את רשי, למה צריך פה, מה, למה אנחנו חוזרים על אותו דבר, אנחנו חוזרים פעמיים. רק אני אברך שהכל נהיה בדברו קודם. שהכל נהיה בדברו. אמן. עכשיו, ככה. אז יש פה העניין ככה. יש העניין, כתוב בחזל, כתוב ככה. המורה בשמש אומר, שאומר את זה בפרשת מטות, אומר, כתוב שמה, כתוב, איך כתוב, וידבר משה אל ראשי, פרשת נדרים ושבועות, וידבר משה אל ראשי המטות בני ישראל עמו, זה הדבר שציווה השם. רש"י כבר מדבר, למה זה רק לראשי המטות? רש"י כבר אומר על זה, שזה בעצם לא רק לראשי המטות, זה לכל עם ישראל, רק חלק כאבות בנשיאים, תחילה קודם תעביר את זה לנשיאים, אחרי זה תגיד את זה אל עם ישראל. תן את הכבוד לנשיאים, שאיתם אתה מדבר לבד, ואתה זה. רש"י אומר שם עוד דברים שם, לא משנה. אבל המאור בשמש אומר ככה, למה זה כתוב ככה? הרי זה בכל המצוות היה ככה. למה פה מדגישים את זה יותר? אומר, כי באמת, באמת הוא אומר עניין של שואה, עניין של שואה זה באמת, הוא אומר, לא שייך לכל אחד. אסור לשווה אפילו באמת. אני כבר לא מדבר על אנשים שרגילים להגיד, כל הזמן אני נשבע באלוקים, בנשבע זה, ובילדים שלי, ובאבא שלי, וזה, שם ישמור ויציל. אבל גם אם זה שבועה אמיתית, גם כן אסור לשווה. הוא מצטט את דברי המדרש שאומר ככה, את השם אלוקיך תירא, ואותו תעבוד, ובו תדבק, ובשמו תשווה. אומר המדרש, אם יש בך כל המידות הללו, של את השם אלוקיך זה רק בזה, כמו אומר המדרש, כאברהם אבינו, שרק אחרי העקידה, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה ידעתי כי יראה אלוקים אתה. רק עכשיו אני יודע שאתה מפחד. עם כל הניסיונות כבשן האש אני לא יודע. למה כבר מסבירים הספרים, אני לא רוצה להיכנס לזה למה. אבל בכל מקרה, רק אחרי עקידת יצחק, אתה כביכול אני יודע, השם יודע הכל, אבל זה ככה כביכול, רק עכשיו אני יודע שיש לך יראת שמיים. אומר המדרש, וכיוסף, שיוסף מעיד על עצמו את אלוקים אני אראה. שרוצה להישבע לשקר, אומר חי פרעה. אבל שרוצה להישבע באמת, אתה אומר, את אלוקים אני אראה. וכאיוב, שהפסוק מעיד עליו, איש תם וישר ויראה אלוקים. אז אמר פעם מישהו, שהגנבים לא מתים, למה? שהלך פעם לאיזה בית קברות, כתוב על כל מצבה, איש תם וישר. אז איפה הגנבים? אלא מה, הגנבים לא מתים. אז זה כתוב ככה, אז אומר המדרש, רק אנשים שהם ברמה של שלושה צדיקים הללו, שהם באמת מפחדים מהשם, הם מותר להם לשווה. אנשים אחרים אסור להם לשווה, אפילו באמת, אסור לשווה. לכן אומר המאור בשמש, אז זה מאוד מוצדק שכתוב ראשי המטות. כי שבועה, רק אנשים גדולים, כמו נשיאים, אנשים גדולים, רק הם מותר להם לשווה. אבל סטנדרט אנשים אסור להם לשווה, אפילו באמת גם. אז עכשיו, זה מאוד מוצדק. יוסף הצדיק, הוא, נכון, הוא ירא אלוקים, והוא מותר לו לשווה. אבל הוא ענב, והוא לא חשב שהוא באמת מותר לו לשווה. אז לכן, הוא הבין טוב מאוד, שמתי האבא שלו אמר לו, שים נהייתך תחת ירחי, מה שרשי הבין מה הכוונה וישבה, מכל שכן שיוסף הצדיק הבין את הכוונה שהכוונה לשווה. זה כיבוד הורים. כן, הבין שהכוונה מה זה שים נהייתך תחת ירחי, הוא הבין מה שרשי אומר, הוא הבין את זה לבד. הוא הבין שהכוונה לשווה. אבל הוא לא רוצה לשווה. כי הוא אומר, הוא יודע ששבועה זה לא פשוט. אז הוא שיחק אותה תמים, כאילו לא מבין מה שאבא שלו מתכוון. אומר, אוקיי, אנוכי אסך את דבריך, מה אמרת? סידנה יחת תחת ירחי, אני אשים את היד שם. אבל שיחק אותה תמים, כאילו לא הבין שהכוונה לשווה. אז אמר, אנוכי אסך את דבריך, בסדר, מה אמרת? סידנה יחתך, אז אני אשים את היד. אז אומר לה, אל תשחק אותה תמים, ביום הראשון לי, אתה הבנת טוב מאוד מה אני מתכוון, תשווה. ואז ברגע שאבא שלו הוציא את זה מהפה, כבר לא היה לו ברירה, וישווה לו. ולמה באמת אבא שלו באמת התכוון שישבת דווקא כמו שהסברנו, כמו שאתם יודעים, בגלל שלא יהיה לו בעיה אחר כך. אז זה מהלך אחד מה שאמרתי, ואני מוסיף לזה מה שהזכרתי כבר, שזה באמת הכוונה שרואים בהתחלה, שרואים שמה, בסיפור שמה, מתי שרצה להישבע לשקר, אמר חי פרעה.
אבל מתי שאמר משהו שהוא הולך לעמוד אחרי זה, אז כאן הוא לא אמר אחרי פרעה, אבל מה הוא אמר? את אלוקים אני ירא. למה אמר את אלוקים אני ירא? כי זה הסוג, הוא לא רצה להישבע ממש, אבל זה סוג שבועה שלו. כן. כמו שהמדרש אומר, שיוסף הצדיק מותר לו להישבע באמת, כי הוא מעיד על עצמו שאת אלוקים אני ירא. אז המילים האלה זה בעצם השבועה של יוסף הצדיק. כי זה הזכות שיש לו להישבע, מכיוון שהוא מפחד מהשם. לפחד מהשם זה לא דבר פשוט מה שאנחנו חושבים. חושבים כל אחד מפחד מהשם. זה דבר לא פשוט, אני אספר לכם סיפור, מה זה לפחד מהשם? יש סיפור, הסיפור הזה סיפר אחד הרבנים, צדיקים, הסיפור הזה היה עם היה הצדיק שקראו לו רבה שם רופשיץ, והוא היה צעיר, מהדמורים הצעירים לפני 150 שנה, 140 שנה, והיה ישמח משה, והוא היה זקן כבר. וישמח משה היה לו נכד שמילא את מקומו, עשה ספר יתב לב. הם היו הכל צדיקים, הם היו כולם צדיקים גדולים. היתב לב הוא הסתופף בצל הסבא שלו, הישמח משה, אבל יצא לו להכיר את האדמור הצעיר הרב מרופשיץ, רב אשר מרופשיץ. הוא רצה מאוד שסבא שלו, והוא כל הזמן רצה לנסוע גם לרב הזה, אבל היה צריך אישור מהסבא שלו, שלא ייפגע שהוא הולך לאיזה מישהו אחר. אז תמיד אמר לו שאני צריך ללכת לאיזה רופא, כי הרופא אמר לי לנסוע שם לשאוף אוויר צח וזה, אז אני הולך לשם. והוא אומר, באמת הרופא אמר לו, זה רופא נפשות. אמר לו ללכת לרב הזה. כי לפעמים כל רב זה משדר משהו אחר, וצריך כמה רבנים לפעמים. אז, אבל אמר, אני כל זמן, זה אני אצטרך כל פעם. זה, אני רוצה שהסבא שלי יכיר אותו, ואז הוא ידע שהוא באמת צדיק, אז לא אכפת לו שאני אלך אליו גם. אז איך אני עושה את ההיכרות שהוא יכיר אותו? אני לא יכול להגיד לסבא שלי שייסע לאדמור צעיר, הרבה יותר זה, ואני גם לא יכול להגיד לו, תבוא לסבא שלי. אז הוא היה באזור שם, אז אמר לקהילה, איפה הסבא שלו היה הרב, ישמח משה, תזמינו את הרב מרופשיץ לביקור ככה בעיר, בעיר אייל, בהונגריה, ואז שיבוא ביקור, אז באופן אוטומטי יבוא לבקר את הסבא, את הרב העיר, מר דאטרה, ואז הם יכירו אחד את השני, ואז שיכירו, אז לא יהיה לו בעיה. ככה זה היה. רבה שם רופשיץ הגיע לשם לאייל, וכל אנשים הגיעו לראות את האדמור החדש הזה שהגיע לבקר בעיר, וכולם הסתכלו עליו, ככה רצו לראות אותו. ואז הוא אמר, אתם מסתכלים עליי? אני מסתכל עליכם, אני רואה כמה אתם מגושמים. ואז נפל עליהם פחד ככה, שהוא אמר להם ככה, כאילו רואה את הבעות שלהם, לא יודע מה. והוא, היתב לב, הנכד של הישמח משה, לא היה לו נעים שעשה פה אי נעימות ככה, בין הסבא לבין אנשי קהילתו. אז הוא ברח משם הישר. אחרי כמה ימים, הוא נכנס, הוא רצה לראות מה הסבא שלו אומר על האדמו"ר התימוני הזה, שעשה כזה אי נעימות כזה. אז אמר לו הסבא, זה באמת ירא שמיים. ראה עלה שהוא ירא שמיים. אז אמר אחד הצדיקים, זה תואר שנותנים לצדיק הזה? זה תואר. אמר, אם יגידו היום על איזה רב, הוא ירא שמיים, זה תואר שאתה נותן לרב? זה תואר. זה תואר. זה תואר, הוא ירא שמיים. שאדם מפחד לעשות עבירות, זה מה שחשוב. שאדם יפחד, אברהם אבינו הלך לכבשן האש והכל, אבל כביכול אנחנו לא יודעים אם הוא מפחד מהשם. אוהב את השם? כן. מוכן למסור את הנפש בשביל השם? כן. אבל אם אתה מפחד מהשם. למה עקדת יצחק זה מבחן יותר מכבשן האש והכל? כי כל הזמן היה לאברהם אבינו אהבת השם. אהבת השם? אומר השם, אהבת השם, אני נותן לך אהבה. גם אהב את יצחק. גם אהב את יצחק. איך יש לך אהבה פתאום? כי השם, מי זה שנותן אהבה? אומר המגיד במזריץ', אוהבי נדבה. אהבה זה רגע שהשם נותן. כל התניא בנוי על זה שמחשבה, דיבור, מעשה, תלוי בבחירת האדם, אבל רגשי הלב לא תלוי בבחירת האדם. איך יש אהבה? השם נותן אהבה. אבל ברגע שהשם לוקח את זה ושם אותו בקטנות המוחין, פתאום אין לו מוחין, פתאום אין אהבה. זה אנשים יודעים את זה, פתאום מתרגש משבת, מנר חנוכה, פתאום לא מרגיש כלום. זה הרבה בעלי תשובה יודעים לספר את זה, בהתחלה היה לי אורות וזה, ועכשיו אני לא מרגיש. למה? כי תבקש, תעבוד על זה, תקבל על זה עוד הפעם. אהבה השם נותן. לכן הסמך מם שכתרגע לאברהם אבינו מה הוא אמר, יש לו כבשן האש, בסדר, כי יש לו אהבה, אבל אהבה זה אתה נותן.
בוא נראה אותו גבר, תיקח ממנו את האהבה, ומה הוא יעשה שם. אם הוא באמת מפחד מהשם, שהשם אומר לו משהו, הוא יודע שצריך לעשות גם אם הוא לא מרגיש כלום, או שלא. זה היה מבחן. לכן השם אומר לו בקידת יצחק, בבקשה ממך, עמוד לי בניסיון הזה, שלא יאמרו, אומר רשי וחזל, הראשונות הם בממש. למה הם בממש? אם הוא לא עמד בניסיון הזה, כל הניסיונות זה הם בממש? כי זה אהבה, זה לא חכמה. ועוד יותר בספרי חסידות וקבלה זה ידוע, שיראה בלי אהבה זה מדרגה גם כן. גם אם הוא לא זכה לאהבה, יש לו יראה מפחד, זה גם משהו. אבל אהבה בלי יראה זה כלום. למה זה כלום? כי זה לא אתה, זה הקדוש ברוך הוא. ולכן עם ישראל בממד הר סיני, זה אחד התירוצים שאני חשבתי וראיתי זה גם כן אולי, זה השאלה של התוספות והמדרש, למה אם העם ישראל אמרו נעשה ונשמע, למה צריך לכפות עליהם כפייה דתית, הר כגיגית, אם תקבלו את התורה מוטב, אם לא פה תקבור אתכם. למה צריך? הרי הם רוצים. יש התירוצים בתוספות. אבל לדרכנו, העניין הוא ככה, למה אמרו נעשה ונשמע? כי השם העיר להם. ורצו, אבל השם לקח את ההערה, ואז כבר לא רצו, ואז היה צריך כפייה. השם רצה ללמד אותם, שגם אתה לא מרגיש שאתה גם צריך לעשות. לפעמים לא רוצים, אבל צריך לעשות. התיאבון בא עם האוכל. אתה תעשה, והתיאבון יבוא לך. לא צריך להגיד, עכשיו לא בא לי, זה לא בא לי. זה נקרא, אם תלכו עם קרי, מתי כן בא לך, השם לא צריך אחד שעובד לפי הקריזות. אתה תעשה גם מתי שלא בא לך. אדם יהודי צריך לעבוד את השם, הפוך, עיקר החוכמה מתי שלא בא לך. מתי שבא לך זה לא חוכמה. וזה העניין מה שאנחנו מדברים, את אלוקים אני ירא. שזה העניין של אברהם אבינו רק אחרי עקדת יצחק, רק עכשיו יודעים שחוץ מאהבה יש לו יראת שמיים גם כן. אדם צריך להפנים שיהיה לו גם יראת שמיים, שגם מתי שלא בא לו, אבל מפחד. הייתי פעם הרבי מקוצק, הוא ראה פעם איזה יהודי עם הארץ כזה, אדם פשוט מאוד, והוא אומר לאבא שלו, שאבא שלו יצבן אותו, אדם זקן כבר ויצבן את הילד שלו, אומר לו הבן, אבא, תאמין לי, אם לא הייתי מפחד מהשם, הייתי הורג אותך. אמר הרב מקוץ, זה אדם, יש לי יראת שמיים, מפחד מהשם. כל אחד לפי הדרגה שלו, אבל אדם צריך לפחד מהשם. אני לא יכול לעשות, השם אמר לא. אני לא יכול לעשות מה שהשם אמר לו. השם אמר להתפלל, אני צריך לעשות. אז זה אברהם אבינו, אתה ידעתי, ויוסף הצדיק מעיד את זה על עצמו, את אלוקים אני ירא, והפסוק מעיד את זה, על איוב, איש תם בישר וירא אלוקים. זה מה שאנחנו צריכים להפנים, חוץ מאהבת השם, זה השם ייתן לנו. אבל הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. יראת שמיים, אנחנו צריכים לעבוד על זה, להפנים, לפחד. עכשיו אני אגיד עוד מהלך בזה, ואולי אני אספיק, אולי לא, ואם לא, אז אנחנו נשלים את זה פעם אחר. להסביר למה צריך להישבע פעמיים. אז אני אמרתי ככה. יעקב, יוסף הצדיק, הוא אמר ליעקב, הוא אמר לו, שים נידך תחת ירחי. זה קצת מוזר. הוא אומר לו, תשים לי שם את הידיים. זה קצת מוזר הדבר הזה. אבל יעקב אבינו היה בכזה דרגה, כמו האדם הראשון לפני החטא, שהיה יכול ללכת בלי כלום. למה הוא היה בדרגה כזו? כי זה היה כמו מצווה, כמו תפילין, כמו ספר תורה. כל הבושה, שזה כבר נהיה בושה, אז זה נהיה אחרי חטא של הצדת, שזה נהיה משהו של שטויות, אז זה באמת בושה. אבל אצל הצדיקים שזה היה מצווה, זה לא היה שום בושה. אצל אברהם אבינו ויעקב אבינו, הם היו בכזה דרגה של אדם הראשון לפני חטא של הצדת, מה הבעיה? זה מצווה, זה מצווה, שימי אותך תחת ירחי. אבל יוסף הצדיק לא היה בדרגה הזו. יעקב אבינו מעיד על עצמו, כוחי ורשית אוני, יראו בניה כוחי ורשית אוני, לא ראה קרי מימיו, בשבילו הוא לא הבין מה הבעיה בזה. אבל יוסף הצדיק עם כל הקדושה, אבל בעניין הזה לא היה באותו דרגה של אברהם ויעקב. ולכן הוא אמר, אני אשים לך את היד שמה? לא. הוא באמת התכוון, אז אמר לו, אוקיי, בסדר, אנוכי אעשה כדבריך, אני מבין, אתה מתכוון שאני אשבע, אני אשבע, אבל בלי זה, אל תגיד לי לעשות דברים כאלה. אז יעקב הבין, הוא יש לו בעיה לשים, בסדר, אז תשבע לי בצורה אחרת, אבל העיקר תשבע לי, והיום הוא ישבע לי. ואז באמת, וישבע לו בצורה אחרת. זה מה שהסברתי במהלך השני. באמת, באמת אני קצת אסיים בארבע דקות שנשאר לי, עד חמש? איך באמת, הרי אנחנו יודעים, כל צדיק יש לו את התפקיד שלו. יעקב אבינו מידת התפארת, מידת אמת והכל.
יוסף הצדיק הוא צדיק יסוד, הוא הצדיק יסוד עולם, משיח בן יוסף, בקדושת הברית, זה הנקודה של יוסף הצדיק. אז איך זה שאני אומר שיעקב אבינו היה יותר גבוה מיוסף דווקא בעניין הזה? העניין הוא ככה. כל צדיק, איפה שהוא צריך להגיע, כל הגדול מחברו ייצור גדול ממנו, יש לו יותר ניסיונות בעניין הזה. אף אחד לא נולד צדיק. יעקב אבינו שהוא צריך להגיע למידת אמת, בדבר הזה לא היה לו כאלה ניסיונות. הוא היה קודש קודשים. הניסיונות שלו היה בדברים אחרים, בעניין של אמת. והיה, ושלחו אותו ליד השני נוכלים האלה, לבן ועשיו, הנוכלים, אנשי מאפיה מספר אחת בעולם. והם לחורה הצליחו עם השקר שלהם. ויעקב אבינו רואה לחורה שנראה כאילו מצליחים עם שקר, והוא מתגבר והוא לא עושה את זה, אני אשאר מהאמת שלי, ובסופו של דבר הוא ניצח את כולם, זה הניסיון שלו. כדי להגיע למידת אמת, היה צריך להיות דווקא אצל הרמאים הכי גדולים בעולם. אמר מישהו ללבן פעם, תגיד לי, אומרים שאתה נוכל מספר אחת בעולם, תגיד לי איזה משהו שקר גדול על המקום, אני רוצה שאתה אומר איזה שקר, אני נותן לך 100 דולר. אומר, אמרת 200. בקיצור, אז זה מה שעשה זה. עכשיו, אבל בדבר הזה לא היה לו כל כך ניסיונות, כי לא זה העניין שהוא צריך להגיע. אז הוא באמת, הוא לא הבין שזה בעיה בכלל. יוסף הצדיק שהוא צריך להגיע להיות צדיק יסוד עולם בקדושה ותרה, הוא היה לו הרבה ניסיונות בדבר הזה. ולכן הוא באמת הבין, הוא סלד מזה, לשים את הידיים, הוא היה צריך לעשות יותר גדרים וסייגים, כי הוא היה לו כל החיים ניסיונות, הוא היה לו כל החיים ניסיונות בדבר הזה. ובאמת הוא שלט על עצמו, וככה הוא הגיע להיות במדרגת צדיק יסוד עולם. וזה העניין גם כן שכתוב ויבוא יעקב שלם. אומר רש"י, בבואו מעשיו ולבן יצא מבין גוב עריות וחזר שלם. שלם בגופו, במנו, בתורתו. אבל זה לא רק זה. עכשיו הוא ישלים את עצמו. לפני זה שלמד בישיבה אצל שם ואב, זה לא חכמה. ישב אצל הנוכלים הגדולים, לבן ועשיו, וראה את כל השחיתות, בשל אחורה ככה מצליחים. והוא לא למד מהם, אמר, אני לא צריך להצליח, אני לא אהיה שקרן ברמאי. והוא שמר על התמימות שלו. וישב ולמד בקדושה וטהרה, אחרי זה הוא השלים את עצמו. לפני זה הוא לא השלים את עצמו. כמה יותר ניסיונות ואתה מתגבר, זה הצלחה. אז אנחנו רואים שכל שאדם יש לו ניסיונות לפעמים, שלא יחשוב, לא, זה הפוך. ניסיון מלשון הרים ונס, השם רוצה להרים אותך, בשביל זה ושולח לך ניסיונות. אז אנחנו לפני שובבים, אז שזה התיקון של הדבר הזה, אז לדעת, עיקר התיקון, מתי שיש ניסיונות, ואדם מתגבר, וכמה שיכול כל אחד לפי הדרגה שלו לשמור על הקדושה ותארה, זה התיקון. ושמתקנים את זה, זוכים לכל הישועות, והשם יעזור שנזכה לכל הישועות. אמן ואמן.